יום שלישי בערב, י"א כסלו תשע"ב, השישי, ה-12/2011. המקליט הוא זיו ששר ואור סעדון. ברוכים הבאים לשיעורו של הרב אלי אדלר בנושא הכנה לחנוכה. קדימה, אני עושה עוד איזשהו רק שחזור מה שראינו עד עכשיו. אז ככה, אתמול הרחבנו את הדברים, ראינו את הסגירה של המהר"ל של כל מה שנקרא, כל הנושא של ארבעת המלכויות, שזה בעצם כל אותם כוחות מרכזיים שהם בעצם במצבים של הנפילה של עם ישראל בגלויות השונות, זה בעצם הכוחות המרכזיים ששלטו בעולם, שזה בעצם מלכות בבל, אחר כך פרס, אחר כך יוון, ואז בעצם זה לוקח אותנו עד חנוכה, שזה במחצית של בית שני. אז בחנוכה, כפי שהרמב״ם אמר, חזרה מלכות ישראל יותר על 200 שנים עד החורבן, ואחרי חורבן בית שני יש לנו בעצם את המלכות הגדולה, שזה מלכות אדום. ראינו אתמול שהמהר"ל אומר כך, המהר"ל הוא מנסה לאפיין את הסגנון ואת האופי של המלכויות השונות, מפני שהעיקר החידוש שבזה, כפי שדיברנו אתמול, בכל מלכות שאנחנו, שיש לעם ישראל התמודדות איתה, זה לא התמודדות שחוזרת על עצמה, אלא יש איזשהו מוטיב רוחני, מוטיב מוסרי, שבעצם הוא בעצם מהווה את הקונפליקט מול עם ישראל. וכל פעם שיש לנו איזה קונפליקט כזה, אנחנו צריכים לדעת, מאוד חשוב לדעת מול מה אנחנו נלחמים. זאת אומרת, זה לא רק שאלה טכנית שאנחנו צריכים להתגונן מול האויבים שקמים עלינו, אלא, כמו שאמרנו אתמול, אני חוזר על מה שראינו בדברי הספורנו בפרשת השבוע, שכשיעקב אבינו נאבק עם המלאך, אז יעקב אבינו בסוף המאבק הזה, כשהוא רואה שהוא מנצח, שהוא מכריע את המלאך, יעקב אבינו הוא שואל את המלאך, רוצה לדעת מה השם שלו, כן? אומר הספורנו, למה יעקב אבינו, אני חוזר על זה, זו נקודה מאוד חשובה, היא קשורה באמת לכל ההתבוננות שלנו. אומר הספורנו, למה יעקב אבינו מבקש לדעת את השם של המלאך? אומר הספורנו, כי השם של המלאך הוא מבטא, אני אגיד את זה עכשיו בלשון שלי, כי השם של המלאך הוא מבטא את המהות שלו, שבעצם זה כל הפעולות ובעצם משמעות המלחמה שיש מול המלאך, בעצם היא באה לידי ביטוי במהות הזאת. ואומר הספורנו, למה זה חשוב ליעקב אבינו? כדי שאני אדע על מה לתקן את עצמי. כן, זה שיש כזה כוח אחריו עכשיו, שהוא בעצם נלחם נגדי, זה כאילו סוג של תמונת ראי כזאת ליעקב אבינו, שמבררת לו, אם עכשיו המלאך הזה נלחם נגדו, זה סימן שיש אצל יעקב איזושהי נקודה שצריכה להתעקן, צריכה חיזוק, שיעקב אבינו צריך להוציא אותה אל הפועל. ולכן הוא בעצם שואל זה המשמעות של מה שיעקב שואל את המלאך, מה שמו. ואמרנו, שנייה אחת רגע, אני רק לגמור את המשפט, אמרנו, לכן זה דבר, זה ברור מאוד מאוד חשוב, שהמהר"ל עושה לנו פה, הוא ממפה לנו בעצם את כל ארבעת המלכויות, כל מלכות, מה הנקודה שבעצם היא נקודת המאבק שלה מול עם ישראל. למה זה חשוב? זה חשוב לנו לדעת בעצם מה הנקודה שעם ישראל צריך להוציא לפועל במצב הזה. מה זה מחייב אותנו? וכמו שאמרנו אתמול, זה לא רק, קודם כל זה גם שאלה היסטורית. כשאתה יודע שעכשיו החשמונאים גברו על היוונים, זה בדיוק הנקודה, לדעת מה בעצם, איך הם הבינו את המאבק, איך הם הבינו את התוכן שלו, ומילא מה הם היו צריכים להוציא אל הפועל מתוך עם ישראל, כדי באמת להכריע את המאבק הזה מול היוונים. הניצחון של החשמונאים
הוא היה מכוח הרוח, מכוח בעצם הרוח הישראלית שיצאה אל הפועל במאבק הזה. זה הנקודה שאנחנו צריכים לברר אותה, כי כמו שאנחנו רואים בעל הניסים, כן? בימים ההם בזמן הזה, ולא רק, זה אני חוזר ומדגיש את העניין הזה, כל הסיפור של חנוכה מבחינתנו זה לא רק סיפור פרה-היסטורי, אלא זה סיפור שמאוד מאוד נוגע אלינו. כמו שראינו, המאבק מול יוון זה מאבק שנמשך עד היום, כמו שאמר הרב קוק, וגם, טוב, אני עוד מעט אגיע לעוד נקודה בעניין הזה, כן. זה בעצם שהמלאך לא אמר לו משהו, מה זה אומר לי יעקב? שאין לו שום דבר הוא כן רמז לו, הוא כן רמז לו. מה הוא אמר לו שם? אני לא זוכר כבר, אבל טוב, זה לא הסוגיה שלנו עכשיו, זה צריך להסתכל שם במפרשים, לראות את כל ההמשך, כל ההמשך הדו-שיח ביניהם, כן? בסדר? אבל לא נתעכב על זה עכשיו. סיימנו עם יוון, והגדנו ל... לא, רגע. אז עכשיו אני חוזר רק על הנקודה האחרונה שבה בעצם השלמנו אתמול את הדברים. אמרנו ככה, שהמהר"ל הוא בעצם, כדי להסביר לנו, קצת לסבר את אוזנינו ולהסביר לנו יותר בצורה מדויקת, מה בעצם העניין של כל אחת מארבעת המלכויות, אז המהר"ל חילק את הדברים בצורה כזאת. בסדר, אני חוזר על מה שראינו אתמול. המהר"ל בעצם ככה, ואני עושה איזשהו סיכום עכשיו. מר"ל מחלק את ארבעת המלכויות לשתי קבוצות, כן? קבוצה אחת זה שלושת המלכויות הראשונות, כן? עוד פעם, בבל, פרס ויוון. קבוצה שנייה זה בעצם המלכות הרביעית, שהיא בעצם שקולה כנגד כל שלושת המלכויות הראשונות. אומר המהר"ל, שלושת המלכויות הראשונות הם כנגד שלושת כוחות הנפש המרכזיים שקיימים באדם. זה הגוף, הנפש והשכל. ככה בקודים של המהר"ל, ככה ב... בעקרונות שהוא בעצם ציין אותם כמאפיינים של המלכויות השונות. עוד פעם אני חוזר, מהר"ל אומר ששלושת המלכויות הראשונות הם כנגד הגוף, הנפש והשכל. המהר"ל, אני לא אחזור עכשיו על כל המהלך, אבל המהר"ל אמר בצורה כזאת, מלכות בבל, המלכות הראשונה, היא כנגד הנפש. אמרנו מה זה הנפש, הכוונה היא המלכות הזאת, העוצמה שלה באה לידי ביטוי, לא בזה שהאומה הזאת היה לה איזה כוח שכלי, רוחני, וגם לא בזה שהאומה הזאת היה לה איזה עושר או צעד של עוצמה פיזית וכלכלית, אלא דווקא בכוחות הנפש, באומץ הלב, בגבורה, בעוצמה הנפשית. זה מה שבעצם הפך את בבל ונתן לה את העוצמה שלה. אחר כך בעצם המלכות שבאה אחריה זה מלכות פרס, כפי שראינו גם בפירוט של הדברים קצת בדברי המהר"ל, לכן המלכות הזאת היא נמשלה לדוב בחלום של דניאל, כי הדוב הוא מאוד מאוד מגושם, שזה בעצם בא לידי ביטוי בזה שהמלכות הזאת, העוצמה שלה, זה הצד הפשוט הפיזי, המוחשי, המגושם שלה, האימתני של הכוחות הפיזיים, שזה בעצם מכוח זה היא גוברת ועושה את מה שהיא עושה ופועלת במציאות. ואילו, וזו הנקודה שעכשיו אנחנו רוצים להמשיך להתמקד בה, הנקודה היא שמלכות יוון, שזה בעצם הנקודה המאוד מאוד חשובה, שדווקא כשאנחנו מבררים אותה, אז היא גם הופכת את המאבק שלנו מול יוון למאבק מורכב מאוד. בגלל שאומר המהר"ל, מאבק מול יוון זה מאבק מול השכל, מול השכל. זה בעצם מאבק על הכתר הרוחני. זה לא כמו שרגילים לחשוב בצורה כזאת פשטנית, שהמאבק שבין, אולי יכול להיות שתשמעו דברים כאלה, וצריך להעמיק בזה, זה לא כזה פשוט. המאבק מול, אומר המהר"ל, ולכן הוא עשה את כל ההקדמה הזאת כדי לחדד את העניין הזה, שהמאבק, שנצא מהמחשבה הפשטנית הזאת, שאם הייתי שואל אתכם לפני השיעור הזה בצורה פשטנית, מה בעצם המאבק של ישראל מול יוון, הייתם אומרים לי שהמאבק שבין ישראל ליוון, אני יכול כמעט לחתום על זה. הייתם אומרים לי שזה מאבק בין הרוח לחומר, הרוחניות לחומריות. וזה לא בדיוק ככה. לפי דברי המהר"ל פה, אנחנו רואים שהוא דווקא מרים את הופך את המאבק שבין ישראל ליוון למאבק יותר אריסטוקרטי, כן? במובן של הרוח מול רוח. הוא אומר ביטוי כזה, אני חוזר במדויק על הביטוי של המהר"ל. המהר"ל אומר, אין גיבור מתקנה, מה המשך? אלא בגיבור שכמותו, בדיוק. אין גיבור, תזכרו את המשפט הזה, אין גיבור מתקנה אלא בגיבור שכמותו. זאת אומרת, זה שהיוונים, דיברנו על זה, שמבחינה היסטורית
היוונים הם היו, התרבות ההלניסטית הייתה מאוד סובלנית מבחינה דתית דווקא, לא היה לה שום קונפליקטים על רקע רוחני, על רקע דתי. למה? כי הסברנו את זה אתמול, כי בעצם היוונים באמת הייתה להם תרבות מאוד מאוד איכותית, היה להם, היה פריחה של, של הפילוסופיה, תכף נדבר על זה, כן? הם מול, מול כל עובדי האלילים של אותה תקופה, הם לא הרגישו בכלל שיש, לא הרגישו שיש פה מאבק, הם לא הרגישו בכלל שיש פה איזה מין תחרות בכלל. הם לא ספרו אותם, הם לא ספרו אותם. לכן במובן הזה הם לא, הם לא, לא היה להם עניין בכלל, הם לא הגיעו לשום, לשום התנגשות על רקע אמוני או דתי מול ה, מול ה, ב, אצל העמים האחרים. אבל דווקא אצל עם ישראל, בגלל שעם ישראל זה, זה הנקודה שלנו, זה הנקודה של עם ישראל, שאנחנו הצד, הצד היותר מוביל, הצד היותר חזק בחיים הישראלים, זה התורה, זה עולם הרוח, זה ה, ה, כל עולם המחשבה והחיים הרוחניים, לכן דווקא, דווקא מול, מול עם ישראל, מול עם ישראל נוצרת ונוצר הקונפליקט המאוד מאוד חד הזה, לכן אגב הוא גם אחד הקונפליקטים שלנו הכי קשים. כשאתה נלחם, כשיש מלחמה באמת, מה יותר קל? מלחמה בין רוח לחומר או מלחמה בין רוח לרוח? רוח לחומר, זו מלחמה הרבה יותר פשוטה. נגיד שעם ישראל נמצא במצרים, היכולת להבחין בין חושך, אנחנו אומרים כל בפורים במוצאי שבת, נכון? המבדיל בין קודש לחול, בין אור לחושך, ולישראל להאמין. זאת אומרת, יש פה הקבלה, נכון? בין אור לחושך ובין ישראל להאמין. נכון? זה אור, זה חושך. אז אני אומר שאתה עומד, שעם ישראל עומד מול נגיד המצרים או מול הכנענים, זה ההקבלה בין אור לחושך, כן? היא הקבלה הרבה יותר פשוטה. ברור מה שאני אומר. אבל כשאנחנו נלחמים מול תרבות יוון, יוון זה, זה לא, זה, אתה לא נלחם, החושך שבתרבות יוון הוא לא כזה, הוא לא כזה ברור, צריך להבין אותו. זה הרבה יותר קל דווקא להיסחף ודווקא לראות משהו מאוד מאוד מיוחד בתרבות יוון. מה עוד? ופה אני רוצה לגעת בעוד נקודה מאוד מאוד חשובה. זו נקודה באמת מאוד מאוד משמעותית בכל המהלך הזה. אם אנחנו נשים לב, היוונים בעצם הם תופסים את עם ישראל בנקודת החולשה הכי הכי מורכבת מבחינתנו, דווקא בהיבט של יוון. אני שואל עכשיו שאלה. באיזה שלב היסטורי, או מה, מה באמת גורם בתהליכי ההתפתחות בעם ישראל, כן? מה הנקודה שבעצם היוונים מגיעים להתנגשות איתנו, שבאמת הופכת את המאבק מול יוון למאבק מאוד מאוד קשה? מה בעצם, מה קל יש פה לעם ישראל במקביל לעליית יוון? אוקיי, זה כללית, זה כללי, משהו יותר מהותי, משהו יותר מהותי מזה. משהו יותר מהותי, רבותיי, מה קורה לעם ישראל במקביל לעליית יוון? אז אני אגיד לכם. אני אגיד לכם. יפה מאוד, מצוין, מצוין. יפה מאוד. רבותיי, זה צריך לשים לב לנקודה הזאת, זו נקודה מאוד מאוד חשובה. במקביל לחלוטין, במקביל לחלוטין ממש, לעליית יוון, כלומר אנחנו מדברים על תקופת אלכסנדר מוקדון, זה סדר גודל של 30 שנה אחרי הקמת בית שני, בסדר? זו בעצם התקופה שאנחנו מכירים אותה, שבה בעצם פוסקת הנבואה בעם ישראל. אותה נבואה שהייתה קיימת בעם ישראל במשך למעלה מ-1,000 שנה. זאת אומרת, מאז שבעצם אנחנו מכירים את עם ישראל כעם, תחשבו על העובדה הזאת, כן? מאז שעם ישראל הוא חי כעם, יש רצף של נבואה. ואנחנו מכירים כמה נביאים ידועים, אנחנו מכירים אותם משמותיהם. כמה? נו, מי לא רוצה מגילה, רבותיי? שבעה נביאות, וכמה נביאים? 48, יפה מאוד. 48 נביאים ושבע נביאות, יפה מאוד, רבותיי. אבל כל אלה זה הנביאים המפורסמים, אבל זה לא היו הנביאים היחידים שלנו, נכון? כמה נביאים הגמרא, יפה מאוד, כמה נביאים הגמרא במגילה אומרת שהיו בעם ישראל במשך למעלה מ-1,000 שנים? הרבה. הרבה, נכון. ומה אומרת שהיו בעם ישראל, אנחנו רואים את זה, נכון? אנחנו רואים בתנ"ך, שיש
ששאול נגיד פוגש להקת נביאים. זאת אומרת, זה לא שהנביאים, כתוב, מה הקריטריון לנביאים שאנחנו מכירים את הנבואה שלהם בתנ"ך? שניצחה לדורות. יפה מאוד. שיהיה לנו, מותי. עזק. יש פה ידע כללי טוב מאוד, רבותיי. יפה. והכל הדברים האלה כתובים במסכת, בגמרא במסכת מגילה. רוב הדברים. שאנחנו לומדים. אבל... הגמרא במגילה אומרת, נבואה, כלל, נבואה שנצרכה לדורות נכתבה, נבואה שלא נצרכה לדורות לא נכתבה. מה הכוונה? הנבואות שנכנסו... נבואה שכתובה כבר לא רלוונטית להיום? לא, אין דבר כזה, בדיוק, אין דבר כזה. הנבואות שנכנסו לתוך התנ"ך, כלומר הנבואות שאנחנו מכירים את הנביאים שאמרו אותם והם נכנסו לתוך, שוכתבו לתוך התנ"ך, הקריטריון שלהם, שזה נבואה שנצרכה לדורות. הכוונה היא, זה נבואות שבעצם יש להם איזה מין פן נגיד על זמני. זה לא רלוונטי רק לתקופות. נכון שזה מתייחס לתקופה מסוימת שבו זה קרה, ועם זאת, הנבואות הללו, יש בהם איזה משהו על תקופתי, שהוא לא נוגע רק לתקופה שבה הנבואות האלה נאמרו, אלא גם לדורות מאוחרים יותר יש הרבה מאוד מה לחקור ומה להתבונן ומה ללמוד ומה להסיק מסקנות וללמוד לקחים מהנבואות הללו. אבל מעבר לכל הנביאים האלה, אומרת הגמרא במסכת מגילה שהיו בישראל, היו נביאים כפליים כיוצאי מצרים. זאת אומרת, בתקופה של מעל 1,000 שנים, שזה כפליים כיוצאי מצרים, הכוונה 1,200,000, כן? 1,200,000. נביאים. זאת אומרת שהנבואה מעם ישראל, זה היה, הייתה מצויה, זה היה משהו מפורסם, משהו גלוי וידוע. וללא ספק, הנבואה זו מציאות שהיא מאוד מאוד מבליטה את הייחודיות של החיים של עם ישראל. זה בעצם כאילו מעמיד את עם ישראל באיזשהו פאזה אחרת, באיזשהו יתרון רוחני, מאוד מאוד ברור, כן? על גבי מה שקיים אצל אומות אחרות. הנביאים יכולים להיות באחרי התחלון במלאכים. נכון. והם בתחילת בית שני. נכון, אנחנו לא נעשו, בתחילת בית שני בדיוק. אבל זאת אומרת, יוון עלו. מתי אנחנו יוון עלו 30 שנה, אחרי הקמת בית שני? זה בדיוק אז, נכון. אנחנו עושים את נראה. רבותיי, מי הדמות הראשונה? אני לא מצפה שתדעו את זה, אולי יש פה מישהו מניקה שתדעו את זה. מי הדמות הראשונה? מי בעצם הדמות הראשונה שהיא כבר שייכת לתקופה של תורה שבעל פה וכבר אחרי תקופת הנבואה? כן? יש שם אחד כזה שהוא מציין את זה. מה? השם הזה זה שמעון הצדיק. שמעון הצדיק, אנחנו נראה ששמעון הצדיק הוא תנא, הוא בעצם התנא הראשון. הוא התנא, הוא החכם הראשון שמופיע במשנה, שהוא כבר, לא, הוא בעצם כבר בעצם נמצא בתקופה שעכשיו אפשר להגדיר אותה, זה כבר כאילו אין נבואה יותר בעם ישראל. הוא התנבא? אין נבואה, מה? לא, הוא עצמו היה חלק, נכון? מה כתוב בפרקי אבות? שמעון הצדיק היה משיערי כנסת הגדולה. התקופה הזאת, עשרות השנים הראשונות, כלומר, גם התקופה של גלות בבל וגם התקופה של כמה עשרות שנים הראשונות, 20-30 שנה הראשונות של בית שני, זה תקופה שעדיין יש נבואה, וזה נקרא התקופה של אנשי כנסת הגדולה. תנו שמות, רבותיי, שמות של נביאים שאנחנו מכירים מאנשי כנסת הגדולה. עזרא ונחמיה. מה? גם עזרא ונחמיה, נכון, גם עזרא ונחמיה. עזרא ונחמיה זה ממש אחרוני הנביאים. נכון, יש לנו את חגי, זכריה ומלאכי, עזרא ונחמיה, מי עוד? יש לנו את דניאל, יש לנו את מרדכי היהודי, כן? מה? מרדכי, כן. הוא היה מאנשי כנסת הגדולה. ואנשי כנסת הגדולה, שזה היה 120 חכמים, כן? היה בתוכם, חלקם היו נביאים, לא כולם, לא כולם, אבל רובם, הרמב"ם אומר שמשל בתוך, הרמב"ם כותב איזה מקום, מקום זה נדמה לי בירושלמי, ש-80 מתוך אנשי כנסת הגדולה היו נביאים. זאת אומרת, הייתה מסה קריטית מתוך אנשי כנסת הגדולה שהם היו נביאים. כן. לפרט למה הנבואה? למה נגמרה הנבואה? יפה מאוד. זו שאלה מצוירת. למה בעצם התעוררה את השאלה? קודם כל ככה, כתוב, רואים שהייתה תופעה, בעצם, מתי מתבטלת הנבואה? נבואה מתבטלת כשנבואה זה משהו שהוא נוגע לעוצמה הלאומית של עם ישראל. בעצם לכן אנחנו רואים, אתה מסתכל על כל תקופת בית ראשון בעצם, ככל שבעצם עם ישראל נופל יותר ויותר ובעצם
בית ראשון, אנחנו הולכים לקראת החורבן של בית ראשון. בעצם המעיין של הנבואה הוא הולך ונחלש. הוא הולך וככה נסתם לאט לאט. ובעצם, אני אגיד רגע, תן לי רגע להגיד משהו. בעצם, אם מה קרה בסוף בית ראשון, היו הרבה תהליכים שקרו בסוף בית ראשון. בסוף בית ראשון למשל, משהו כמו 100 שנים, אני רוצה להדגיש פה כמה דברים, חשוב שתדעו את זה. משהו כמו 100 שנים לפני חורבן בית ראשון, כבר נגנז הארון. נגנז הארון. מה? זה אומר שבעצם הייתה ירידה שהיא הלכה וסימלה את זה, שלאט לאט השראת שכינה הולכת ופוסקת. כן? זה דבר מאוד מאוד ברור, לכן כל הזמן הנביאים מוכיחים אותה, וירמיהו הנביא אומר להם, רבותיי, שימו לב, עשרת השבטים גלו. עשרת השבטים גלו, כן? זה קורה, עשרת השבטים, הגלות של עשרת השבטים זה משהו כמו 100 שנה לפני חורבן בית ראשון. זאת אומרת שכבר יש פה סממנים מאוד מאוד מובהקים לזה שבעצם עם ישראל הולך פה לגלות ולחורבן. המצב לאט לאט הולך ומדרדר, וכמובן עם אלה זה משפיע מאוד מאוד גם על הנבואה. כתוב בכל מקום, בכל הספרים כתוב, שהנבואה, גם זה כתוב בכוזרי, הנבואה בכלל בעם ישראל היא קשורה לשלמות ההופעה. מתי יש נבואה בעם ישראל? כשיש שלמות של החיים הלאומיים. או היו גם נביאים שבודדים שהתנבאו גם בחוץ לארץ. כתוב בכוזרי שהגדר של הנבואה זה בא הכוונה בארץ ישראל או בעבורה. זאת אומרת, או בארץ ישראל או בעבור ארץ ישראל. כן? יש כאלה שאומרים שמשל כתוב איפה יחזקאל הנביא התנבא? איפה קוראים למקום הזה? זוכרים? איזה נהר? איזה נהר? יפה, איזה נהר? נהר כבר. נהר כבר כתוב. מה אנחנו בתחילת, זוכרים את זה? בתחילת ספר יחזקאל, קוראים? למה זה נקרא נהר כבר? בגלל שהוא כבר התנבא בארץ ישראל, אז הנבואה שלו נמשכה גם בחוץ לארץ. כלומר, הנבואה בחוץ לארץ יכולה להתרחש שהיא נמשכת מתוך החיים בארץ ישראל. אבל בגדול, כשעם ישראל הולך לגלות, כשעם ישראל הולך לגלות, מעיין הנבואה הוא הולך ונסתם לאט לאט. מה קורה בעצם? אבל הם חזרו. בעצם, כתוב בכל המקומות, שהיה גם איזה שלב, בזמן גלות בבל, שבעצם כאילו הנבואה כמעט נגמרה. אבל בגלל, כמה כתוב במפרשים של כל ספרי הנבואה של בית שני, היה איזה שלב שהיה איזה מין, הרי היה את התקופה של הצהרת כורש. וזו נקודה גם מאוד מאוד חשובה קשורה לכל המהלך הזה. בפורים אנחנו נלמד את זה יותר לעומק על התקופה הזאת. אבל אחרי שעלתה מלכות, אחרי שנפלה מלכות בבל ועלתה מלכות פרס, כן? אז היה את דריווש הראשון ואחר כך בא כורש, ואז יש בעצם שנה אחרי שעולה מלכות פרס יש את אותה הצהרת כורש המפורסמת. וכורש הוא בעצם נותן, זה דבר מדהים, הצהרת כורש, אחד הדברים ההיסטוריים המדהימים ביותר שקוראים לעם ישראל, עד כדי כך שישעיהו הנביא, איך הוא מכנה את כורש? משיח. הוא מכנה אותו משיח. למרות שהוא מלך גוי, הוא מכנה אותו משיח, כי כורש בעצם יוצא בהצהרה עולמית, ומאפשר ליהודים לעלות חזרה לארץ ישראל, לבנות את בית המקדש, לתת להם את כלי המקדש, למרות כל הדבר הזה, ואז כתוב שבעצם היה איזה מין התחדשות של הנבואה. למה זה מאוד הגיוני? זה מאוד הגיוני, כיוון שיש איזה מין, סיכוי מחודש, יש איזה מין התחלה מחודשת של שיבת ציון, אותה נבואה שקצת היה לה איזה חולשה זמנית, היא חוזרת, ואז קמים אותם נביאים של ראשית בית שני, חגי, חריה ומלאכי, הנביאים בעצם שכל עניינם זה היה להפיח רוח ולנסות לדחוף את עם ישראל בכל המהלך הזה של שיבת ציון של תחיית בית שני. זה לא הנושא כרגע, אבל בעצם מה קרה? מה קרה בפועל במציאות, רבותיי? מה קרה? כמה עלו לארץ, רבותיי, בזמן תחילת בית שני? כמה יהודים עלו ארצה? לא הרבה. רק העניים. מה? רק הזקנים. שישים, בואו, לא, רחוק. הרבה פחות. ארבעים. רבותיי, יפה, מה אמרת? ארבעים. מה ארבעים? 42,000, יפה מאוד. עלו ארצה בכל שלושת גלי העלייה. רבותיי, כדאי לדעת את זה. זה קצת להעריך את מה שיש לנו היום, כי תשימו לב לפערים שמה שיש לנו היום לעומת מה שהיה אז. רבותיי, בית שני, בנו בית מקדש, כן?
כמה, בשלושה גלי עלייה, כתוב במפורש, בתנ"ך כתוב את המספרים האלה, בשלושת גלי העלייה, כן, של תחילת בית שני, עלו ארצה סך הכל 42 אלף יהודים, והם אלה שהקימו את בית שני. אבל רבותיי, מה לא קרה בבית שני? כמה דברים לא קרו? אמרנו מה לא היה? מה לא היה בבית שני? מה? לא שומע. אהרון לא היה, רבותיי. כל בית שני, אומרת הגמרא במסכת יומא, א', לא היה אהרון. מה זה אומר לא היה אהרון? אהרון זה נראה לכם דבר צדדי בתוך בית המקדש. מה? זה המרכז. זה הליבה של כל זה כמו... זה כמו, לא יודע, אין לי דוגמה, זה כמו בית כנסת בלי אהרון ובלי בימה, ויותר מזה, אהרון הברית במשכן ובמקדש, זה הליבה, זה קודש הקודשים, זה המרכז של הכל. למה הוא לא היה? כן, לכן הוא נקרא אוהל מועד, למה זה נקרא אוהל מועד? ויש את אהרון העדות. איפה הוא היה? כן? איפה הוא היה? הוא נגנז בסוף בית ראשון, ומאז הוא לא יצא. מאז הוא לא התגלה, והוא לא חזר בתקופת אומרת הגמרא במסכת יומא, אומרת, נכון, הביאו אותו, לא חזקיהו, יאשיהו, הוא גנז את אהרון, המלך יאשיהו, שהוא היה אחד ממלכי יהודה, שהם כבר הלכו והבינו שבעצם החורבן ממשמש ובא, הוא בשלב מסוים גונז את אהרון כדי שהוא לא יפול בידי הגויים. מה זה גונז? איך יכול להיות שלא מצאנו אותו? גונז אותו. למה זה נחשב בית מקדש? בעצם למה זה נחשב בית מקדש של אבות אהרון? מצוין. למה זה נקרא בית מקדש? כי היה המינימום של מה שבעצם התאפשר לעשות שם, זה יכלו להקריב שם קורבנות. זאת אומרת, ברגע שיש מבנה במקום של הקודש, אפשר להקריב קורבנות שם. והקריבו קורבנות. איך אפשר להקריב קורבנות? אבל אומרת הגמרא במסכת יומא, שבזמן בית שני לא שרתה שכינה. לא שרתה שכינה, כל בית שני. לא שרתה שכינה. מה? מה זאת אומרת? אחר כך, בשלב מסוים, בתקופה הרבה יותר מאוחרת, בזמן הורדוס. זה בעצם 100 שנים, זה אחרי 300 שנה שבית שני כבר עומד, כן? אז הורדוס הוא בגלל איזשהו סיפור שקרה, לא ניכנס לזה כרגע, הוא הולך ומשפץ את בית שני ובונה אותו בתפארה, כן? אבל צריך לדעת שבית שני זה היה מציאות מאוד מאוד מורכבת. ולא, אמרנו ככה, אמרנו... לא, זה לא שכל אחד ידע איפה זה. זה לא יודעים איפה זה. איך לא מצאו את זה? רק רגע, תנו לי רק לגמור, רבותיי. אמרתי ככה, שימו לב כמה דברים, רבותיי, כמה דברים. בית שני, אמרנו ככה, אמרנו כבר, הזכרנו כמה פעמים, לא היה מלכות, לא היה מדינה שלנו. לא הייתה עצמאות שלנו, חיינו בארץ ישראל תחת שלטון פרס בהתחלה ואחר כך יוון. לא היה אהרון, לא הייתה השראת שכינה, כן? בשלב מסוים, זה גם אולי מסביר, שאלו פה קודם, למה פסקה הנבואה? התשובה? ובעצם בשלב מסוים כתוב בראשונים, במסכת ראש השנה, כתוב בריטב"א, כתוב גם בעוד מקומות, הרב קוק כותב על זה כמה פעמים, שבשלב מסוים, וזו נקודה מאוד מאוד חשובה, בשלב מסוים, בתחילת בית שני, בעצם התברר להם, לא שזה היה חייב להיות ככה מלכתחילה, אבל בשלב מסוים בתחילת בית שני, התברר שבית שני, זה לא, כתוב במדרש, אני מדבר על זה בפורים, אנחנו מדבר על זה הרבה יותר, כתוב במדרש שיר השירים רבה, שאם בזמן הצהרת כורש, עם ישראל היה עולה כחומה, מה זה נקרא לעלות כחומה? אם כולם היו עולים, בדיוק, אם כל עם ישראל היה כאיש אחד, כן? קם בזמן הצהרת כורש והיו עולים כולם לארץ ישראל, כתוב במדרש שבית שני לא היה נחרב. זאת אומרת, הייתה ואמינה כזאת, שזה היה יכול להיות, בית שני היה פוטנציאל, כן? שזה כאילו יהיה הגאולה השלמה. אבל זה לא קרה, ובפועל עלו ארצה, למרות שהיה את כל הדבר המופלא הזה, הצהרת כורש, בעצם העלייה הזאת הייתה כישלון לעם ישראל, כישלון נורא, אחרי 70 שנה גלות, רבותיי, רק 70 שנה, ויש המון המון דברים אדירים שקורים, הצהרת כורש, זה אירוע באמת, אי אפשר לתאר אותו בעוצמה שלו, ובכל זאת עולים ארצה, רק 42 אלף יהודים,
ובעצם בית, בית שני מתחיל ברגל שמאל, מתחיל באיזו מציאות מאוד מאוד מינורית, מאוד מאוד מינורית. כתוב בהרבה מקורות שבעצם אז התברר להם, בשלב מסוים התברר שבית שני זה לא הולך להיות הגאולה השלמה, אלא זה הולך להיות סוג של מעין תחנת מעבר כזאת בעצם לפני הגלות היותר ארוכה, שזה בעצם אגב, המלכות הרביעית, שזה מלכות אדום, שבעצם זה אחרי כל התקופה ש... בעצם מתברר שבית שני זה כאילו עוד איזה מין חמצן, עוד איזה... לפני בעצם היציאה לגלות הארוכה באמת, שזה הגלות של 2000 שנה שאחרי חורבן בית שני. ובשלב מסוים זה כבר יתברר להם, ויש הרבה ביטויים לזה, שהם כבר ידעו את זה. בשלב מסוים זה יתברר בכמה עשרות שנים הראשונות האלה, כן? של בית שני, כן, התברר שזה לא הולך להיות בית שני, זה לא הולך להיות מלכות העולמים, זה לא הולך להיות מלכות אל המשיח, ובכל זאת זו תקופה מאוד מאוד חשובה בית שני, הרבה דברים משמעותיים קרו בתקופה הזאת, אבל בכל זאת בשלב מסוים, זה קשור לזה למה ששאלו קודם, אז זה אמרתי את כל הדברים האלה כדי להסביר למה בעצם פוסקת הנבואה. בעצם התברר, נכון שהיינו בארץ ישראל, אבל זה היה רחוק מהמצב השלם בעצם, או מהמציאות המצופה שמבחינה לאומית, איך הדברים צריכים להיבנות, לא היה שלטון. זה באמת מציאות, כאילו, צד אחד אנחנו לא מזלזלים בה. אנחנו נראה שהרבה מאוד אוצרות תרבותיים ואוצרות היסטוריים של עם ישראל, הם התפתחו דווקא בזמן בית שני. נראה את זה בהמשך, זה דבר מופלא מאוד, מאוד מעניין. אבל בעצם, מהרבה בחינות, בית שני, זה גם, הוא מתחיל באיזה מין נימה של אכזבה מסוימת. זה לא התחיל בעוצמה כפי שזה היה אמור להיות. לכן בעצם אפשר כאילו להגיד שבית שני זה תחנה בדרך לגלות בעצם. ובעצם היציאה לגלות לא נגמרה בעצם. אתם מבינים מה שאני אומר? ולכן הנבואה לא מתחדשת. לכן הנבואה לא מתחדשת. ובדיוק בנקודה הזאת, רבותיי, ולא סתם ככה, זה כנראה ההשגחה האלוקית מסובבת את הדברים, שבדיוק ממש בתפר הזה, שבו בעצם המעיין של הנבואה בעם ישראל הוא בעצם נעצר, וכאילו עם ישראל הוא זהו, נשאר בלי הסגולה המופלאה והמיוחדת הזאת שליוותה את עם ישראל למעלה מאלף שנים. למעלה מאלף שנים יש רצף רחב מאוד של נבואה ושל נביאים שהם יוצאי מגדר הרגיל, וגם הנבואות שלהם הן גם מפורסמות גם אצל אומות העולם וכו'. בעצם שזה מגיע לתקופה הזאת של סוף אנשי כנסת הגדולה, בעצם שמעון הצדיק, זה בעצם התקופה שבה זהו, בעצם כאילו אנחנו, אפשר כאילו להגיד, אנחנו כאילו הופכים להיות במובן מסוים כמו בני אדם רגילים כאילו בעצם, משהו קורה, זה, תחשבו קצת, תנסו להפנים את המשמעות של הדבר הזה, מה זה אומר מבחינת הדימוי העצמי שלנו, מבחינת הביטחון העצמי שלנו כעם, כאילו פתאום אנחנו מתחילים להרגיש שאנחנו לא אנחנו, זה לא, אנחנו מאבדים את הסגולה שלנו, כאילו בעצם, משהו בעצם, כאילו ממה שאנחנו באמת, מה שהתרגלנו אליו, ממה שהיינו, ממה שהאמנו בעצמנו, הוא בעצם מפסיק. ובדיוק בתקופה הזאת, בעצם, לעומת זה, יוון היא ההפך, היא נמצאת עכשיו בשיא הפריחה שלה. בשיא הפריחה, ואיזה פריחה? פריחה רוחנית. שבעצם גם מבחינה היסטורית עד היום התקופה של יוון, הפילוסופיה היוונית, זה אחד מהפסגות של העולם האנושי, של הכישרון האנושי, של היכולות האנושיות, של המחשבה האנושית. זה שייך באמת לרמה הזאת, לאיכות המיוחדת הזאת, כפי שיצא אל הפועל בפילוסופיה היוונית, שזה בעצם התקופה שמעון הצדיק, זה הזמן. אז תנסו להבין קצת מה המשמעות של הקונפליקט הזה, מה המשמעות שזה לא, כאילו בעצם היוונים אפשר להגיד שהם תופסים אותנו במצב הכי קשה בעצם, במצב הכי קשה הם תופסים אותנו. תנסו להבין, דרך זה אנחנו ננסה להבין יותר מה בעצם התהליכים שעוברים על עם ישראל, איך עם ישראל מתדרדר. כל זה קורה רבותיי 180 שנה עוד לפני חנוכה. זאת אומרת, זה בעצם אני מדבר עכשיו על התחלת מלכות יוון, בסדר? אני מדבר עכשיו על התחלת מלכות יוון. אלכסנדר מוקדון זה תחילת מלכות יוון. ובעצם מאז עד חנוכה זה 180 שנה, שבה בעצם עם ישראל הוא נמצא תחת השלטון היווני, תחת התרבות היוונית. שעם ישראל הוא נמצא במצב של אובדן דרך, אובדן ביטחון, אובדן העצמיות שלו,
ולעומת זה בעצם התרבות יוון היא נמצאת בסיפ ריחתה. רבותיי, זה לא פשוט הדבר הזה, זה לא, זה התמודדות מאוד מאוד מורכבת. לא לחינם אחר כך כל התהליכים האלה של ההשפעת יוון עלינו בעצם, כי כשאנחנו מאבדים את הביטחון העצמי שלנו, כשאנחנו מאבדים את מה שאנחנו, ואתה רואה פתאום אתה חי בצל של הפאר של, של תרבות יוון, זה דבר שהוא מאוד מאוד לא פשוט, מאוד מאוד משפיע. אנחנו עוד נראה כמה תהליכי ביניים, אנחנו, מה שבעצם אנחנו רוצים להראות פה, כמה נקודות ציון לאורך ה-180 שנה האלה של, של מלכות יוון, בעצם לנסות להבין יותר את התהליכים הפנימיים שעוברים על עם ישראל, מה שבסופו של דבר ככה מביא אותנו באמת למה שכתוב, קראנו את זה בדיוק היום, הגמרא אומרת, שנכנסו יוונים להיכל, תימו את כל השמנים, כך כתוב. מה זה תימו את כל השמנים? למדנו היום, אמרנו שהרב קוק מסביר, אז לא רק הרב קוק מסביר את זה בצורה כזאת, אלא מסבירים את זה ועוד מפרשים מסבירים את זה בצורה, השמנים, ובעצם אפשר גם לראות את זה כאנלוגיה כזאת, זה, בעצם זה כמו משל, כן? שמנים, זה כתוב שהשמן, המנורה, היא מסמלת את החוכמה, החוכמה. כשנכנסו יוונים להיכל, תימו את כל השמנים, הכוונה השמנים, הכוונה הדעות, המחשבות, כן? היוונים, ההשפעה שלהם חדרה לתוכנו פנימה, היא חדרה לכל העולם הרעיוני שלנו. ואנחנו בעצמנו, במשך זה שאנחנו חיים בצל בעצם של מלכות יוון, אין לנו עצמאות, אנחנו נמצאים בעצם באיזשהו מין חולשה מאוד מאוד גדולה מבחינת התודעות הלאומיות שלנו, מבחינת העצמיות וההכרה שלנו את עצמנו, וכשיוון פורחת במצב הזה, בעצם לאט לאט בעצם התרבות היוונית היא מחלחלת לתוכנו, היא משפיעה על הדעות שלנו, היא משפיעה על החיים המוסריים שלנו, ובעצם זה הכוונה, כשנכנסו ליוונים להיכל, תימו את כל השמנים, הכוונה היא, הם בעצם הופכים את עם ישראל לעם, שבעצם המחשבה היוונית, התפיסות היווניות, הספקות של יוון, הם בעצם חדרו לתוכנו בצורה מאוד מאוד חזקה, בעצם אם אין לכל תקופה, כל התופעה הזאת של ההתייבנות וההשפעה המאוד מאוד קשה של תרבות יוון, זה בעצם התולדה של כל התקופה המורכבת הזאת, כפי שאנחנו עוד מעט נפרט אותה קצת יותר. כן, מי רצה לשאול פה משהו? או שנמשיך? כן. משה, הוא בעצם נביא לפני ארץ ישראל. לא אמרת, לא באמת. משה, הנביא גם לפני ארץ ישראל. כתוב שזה, כל הכלל הזה, זה קיים רק מאז שעם ישראל הפך לעם. אבל לפני שאנחנו הפכנו ממש לעם, אז היה גם, היה נבואה גם לחוץ לארץ, כי הוא לקראת ההקמה של עם ישראל. לפני ארץ. כן. בואו נקרא את זה עכשיו, רבותיי, אני רוצה להראות לכם את זה. תסתכלו רגע עכשיו, בבקשה. כמה דברים לגבי, תסתכלו. הם רואים פה בעמוד 5, נקרא פה כמה דברים על שמעון הצדיק, בסדר? יותר מזה, הרמב"ם כותב, יש פה כמה דברים. קודם כל קצת לגבי תרבות יוון. אתם יודעים מה, בואו נקרא ככה, אני אראה לכם את המקור קודם כל, תסתכלו. כן, זה בואו נקרא לפני זה, תסתכלו. מאיפה אנחנו יודעים את על הקשר? תסתכלו בעמוד 3, סליחה, במקור מספר 5. כתוב למטה, אתם רואים את זה? ויקרא רבא י"ג. כתוב ככה. אלכסנדרוס, אתם רואים את זה שלוש שורות מהסוף, נקרא עכשיו חלק, לפני כן, גם לפני כן, כתוב למעלה, במקורות המודגשים, כתוב ככה. אלכסנדרוס מוקדון, אלכסנדרוס מוקדון, הוא היה, אלכסנדר מוקדון, אמרתי לכם, הוא היה כובש מאוד מאוד גדול, אגב הוא הספיק הרבה מאוד בחיים שלו, אבל הוא לא האריך ימים. כן? הוא נפטר משהו כמו בגיל 30, משהו כזה, מאוד מאוד צעיר. יחד עם זה... הוא נרצח. לא, לא, הוא לא נרצח. הוא חלה, אם אני זוכר טוב. אבל משהו כמו בגיל 32, משהו מאוד צעיר, כן? בכל זאת, מאז, כן, הוא הספיק לכבוש את כל העולם. והוא, כמו שאמרנו, היה לו קשר מאוד מאוד חזק לאנשי רוח. וגם היה לו, יש חילופי מכתבים בינו לבין אריסטו, וכאן במדרשים האלה אנחנו גם רואים שהוא בעצם חי במקביל לתקופה של שמעון הצדיק,
וגם היה לו... בדיוק, זה מה שכתוב פה, בדיוק, סתכלו, זה מה שכתוב פה, כתוב פה במקור הזה ככה, אתם רואים? אלכסנדרוס מוקדון, רואים את זה בשורה השלישית, כדהב החמי לרבי שמעון הצדיק, כלומר כשהוא היה רואה את שמעון הצדיק, אומר, ברוך השם אלוקי של שמעון הצדיק, זאת אומרת, היה לו איזה מין הערצה אליו, אחר כך כתוב למטה, תסתכלו, זה, יש סיפור, אנחנו נראה, הנה, כתוב למטה, אלכסנדרוס, כדהב החבי לשמעון הצדיק, אבא קיים על רגלי, הוא היה עומד, הוא היה רואה את שמעון הצדיק, הוא היה עומד. אמרין למיני, היו הגויים שהיו איתו, אנחנו נראה אחר כך את הסיפור הזה במילואו, לאיזה הקשר הם אמרו את זה, מן קדם יהודה יתקיים, אתה קם לפני היהודי הזה, כן? אמר להם, בשעה שאני יוצא למלחמה, דמותו אני רואה ונוצח. אני כאילו יש לי, הוא הקמאה שלי, כאילו, הוא הקמאה שלי. כשאני נמצא ב, אני נמצא בשיא הקרבות שלי, אני נמצא עכשיו במצבים הכי קשים במלחמות, אני צריך איזה מין, כמו שהרב חיים סיפר קודם על אריק שרון, כשהוא מדבר עם אשתו והייתה שרה לו שירים, אז אלכסנדר מוקדון, הוא היה, היה לו ארנק כזה, היה לו תמונות של צדיקים, והיה של, או של, נגיד יותר נכון, נקרא לזה אנשי חוכמה, כן? אנשי חוכמה, והוא היה, הקשר שלו איתם, נתן לו השראה. זה מראה כאילו קצת, זה מראה אותנו מה זה היה יוון. יוון זה היה תרבות כזאת שאפילו אנשי החיל שלהם הם היו קשורים לכוחות רוחניים. אנחנו נראה את זה גם אחר כך, גם תלמי המלך אחר כך. יש, אנחנו רואים שיש להם איזו התעניינות, יש להם איזה מין, הם מקבלים את מקורות הכוח שלהם מעולם הרוח. וזה בדיוק הנקודה, שמעון הצדיק הוא, כמו שאמרתי קודם, זה מה שבעצם מופיע פה בעמוד 5, כן, כתוב ככה, בפרקי אבות, זה דברים ידועים. זה ויקרא. ויקרא רבא זה מדרש, זה כאילו, כמו שכתוב, מדרש רבא על ויקרא. מדרש רבא על ויקרא, יש מדרש... מה, זה התנאים, התנאים. מה? אנחנו נקרא את הסיפור, נקרא את הסיפור על זה. יש סיפור שלהם על זה, זה חלק מסיפור. נקרא את זה בהמשך, את הסיפור הזה. בסדר? נקרא את זה. כתוב ככה, בפרקי אבות כתוב ככה, משה קיבל תורה מסיני, הוא שרה ליהושע, יהושע לזקנים, וזקנים ונביאים. כלומר, בעצם יש בפרקי אבות, בפרק א' של פרקי אבות, יש את כל הפירוט של ההשתלשלות של התורה, ממשה לסיני עד חכמי תורה שבעל פה. אחר כך כתוב במשנה השנייה, כן, נביאים מסרוע על אנשי כנסת הגדולה. אז פה כתוב מסרוע, מסרוע, מסרוע. אגב, בעצם יש פה איזה שינוי סגנון. שמעון הצדיק היה משיערי כנסת הגדולה. אני לא רוצה להאריך בזה פה יותר מדי, אבל אחר כך מי שירצה יכול לעיין פה בדברי, יש פה המהר"ל, יש לו חיבור על פרקי אבות שנקרא דרך חיים. דרך חיים על פרקי אבות. שם המהר"ל מברר, כן? שמה הכוונה שהוא היה משיערי כנסת הגדולה? הכוונה, אומר המהר"ל שהסגנון הזה בעצם בא לומר ששמעון הצדיק זה דור אחר. זה מה שאומר פה, תסתכלו פה, זה בעצם פאזה אחרת, זה כאילו עכשיו אנחנו עוברים לשלב אחר בכל תולדות התורה בעם ישראל, בכל תולדות הרוח הקודש, שעד ימיו של שמעון הצדיק בעצם, אנחנו נראה, היו תופעות מסוימות שהיו קיימות באומה, ובעצם שמעון הצדיק זה בעצם איזו נקודת ציון היסטורית מאוד מאוד, מאוד מאוד משמעותית. שמעון הצדיק הוא היה כהן, הוא היה כהן גדול, אבל בימיו הייתה הפסקה של כל מיני אלמנטים, שבעצם הם ביטאו את הנקודה הזאת של הפסקת הנבואה. בכל מיני מישורים זה בא לידי ביטוי. כן, הרמב״ם כותב, אתם רואים פה, הרמב״ם כותב ש... תראו פה באותו עמוד, במקור 4, אתם רואים? הקדמת הרמב״ם למשנה. אז הרמב״ם, הוא אומר לך את כל התולדות, את כל השלשלת של תורה בעצם, ממשה, כמו שמופיע בפרקי אבות. ואז הוא הולך ככה, הוא אומר, עד ש... נקרא פה קצת, וכאשר מת יהושע עליו השלום, אתם רואים את זה, מסר מה שקיבל מן הפירוש ומה שמוצא בזמנו ולא נפלה במחלוקת וכולי, אחר כך
ואחר כך היה את הזקנים, וכל ימי הזקנים אשר העריך ימים אחרי יהושע, ואחר כך מסרו אותם הזקנים שקיבלו לנביאים, עליהם השלום, ונביאים קצתם לקצתם, ולא היה זמן שלא הייתה בו התבוננות ולדת תולדות, ועושים אנשי כל דור דברי קודמיהם עיקר, ומוצאים מהם ולדים תולדות, והעיקרים המקובלים הם מחלוקת בהם, עד שהגיע הזמן לאנשי כנסת הגדולה. מי זה אנשי כנסת הגדולה? הם חגי, זכריה ומלאכי, כמובן הם עדיין נביאים, שימו לב, ודניאל וחנניה, מישאל ועזריה, ועזרא הסופר, ונחמיה בן חחליה, ומרדכי, וזרובבל בן שאלתיאל, ומצורף אל אלה הנביאים תשלום 120 זקן מן החרש והמסגר ודומיהם, והתבוננו גם הם כמו שעשו קודמיהם, וגזרו גזעות והתקינו את קטנות, ואחרון האנשים מאותה חבורה טהורה, וגם הרמב״ם פה מציין את זה, זה לא סתם הביטוי הזה בפרקי אבות, כן? הוא כאילו הסוף של התקופה הזאת, כאילו שמעון הצדיק, אפשר לומר, הוא נקודת התפר. הוא נקודת התפר בעצם. הוא בעצם, הוא כאילו עדיין ראה את הנביאים, הוא עצמו לא היה נביא, ולכן כתוב שהוא היה משיירי כנסת הגדולה. זאת אומרת, הוא מצד אחד, היה לו איזושהי שייכות מסוימת לתקופה הקודמת, אבל בעצם זה התקופה שבה אנחנו נפרדים מהנבואה. ובעצם עכשיו אנחנו מתחילים תקופה חדשה בעם ישראל, נקרא לתקופה הזאת תורה שבעל פה נטו. זהו, אין יותר כביכול, אין יותר בעצם השראה אלוקית כמו שקיימת בתקופת הנבואה. יותר קשר, ובעצם, קשר ישיר. מה? יותר קשר ישיר. אין יותר קשר ישיר, אם נגדיר את זה בצורה כזאת, אין יותר השראה אלוקית של נבואה, ויש בעצם, כי אפשר כאילו, בוא נגיד את זה בצורה גסה, בעצם כאילו גם אנחנו הופכים להיות בני אדם רגילים עכשיו, כאילו. גם אנחנו עכשיו, אתה לומד תורה, זה לא כמו שהיה עד עכשיו, כן? שהייתה נבואה, היה דיבור אלוקי, הייתה התגלות אלוקית. זהו, זה כאילו נגמר, המעיין הזה עכשיו נגמר, וכאילו גם אנחנו עכשיו הופכים להיות בני אדם רגילים. גם אנחנו עכשיו לומדים תורה והכל, אבל מבחינת האיכות של מה שמתגלה בנו, והצורה שבה אנחנו ניגשים לכל דבר זה עולם אחר לגמרי, זה עולם אחר. אתם מבינים? צריך להבין את המשמעות של השינוי הזה. ושמעון הצדיק הוא משערי כנסת הגדולה, והוא חי בדיוק בתקופה הזאת. הוא חי במקביל ממש לזמן אלכסנדר מוקדון, וזו התקופה מאוד מאוד צרה של עליית מלכות יוון, עם כל המשמעויות של הדבר הזה. ולכן... מה? אלכסנדר מוקדון היה, ביחס לנגיד לבית שני, הוא תחילת מלכות יוון, אמרנו שזה משהו כמו 30 שנה אחרי הקמת בית שני. בעצם המלכות עוברת מפרס ליוון. והמלכות הזאת נמשכת, מבחינתנו, המלכות הזאת נמשכת 180 שנה עד חנוכה. אז 30 שנה אחרי סוף מלכות פרס? לא. לא. עוד פעם. מלכות פרס התחילה לפני הקמת בית שני. 20 שנה, משהו כמו 20 שנה לפני הקמת בית שני, היא נמשכת 30 שנה לתוך בית שני, סך הכל 52 שנה, בסדר? סך הכל 52 שנה, בדיוק. והם נכנסים 30 שנה לתוך בית שני. לא, הוא חי בתחילת התקופה שאין כבר נבואה. בת שמעון הצדיק, זה הנקודה. הוא חי בתקופה, אתם רואים? אתם רואים, תסתכלו פה, איך מגדיר הרמב״ם? ואחרון האנשים מאותה חבורה התאורה הוא ראשון החכמים הנזכרים במשנה. מה זה המשנה? מה זה המשנה? המשנה זה תורה שבעל פה. זה כבר, כאילו זה מה שקראתי קודם, תורה שבעל פה נטו. זהו, אין יותר נבואה. נגמר התנך. התנך נגמר. כן? זאת אומרת, יש לנו עדיין, נגיד, הספר האחרון שבתנך, מבחינה היסטורית, זה נגיד נחמיה. נחמיה זה בדיוק התקופה שלפני שמעון הצדיק. זאת אומרת, זה סוף, זהו, זה סוף הנבואה. סוף הנבואה. כל הכיתוב שיש לנו בתנך בעצם, מבחינת התקופה הכי הכי מאוחרת, נגיד דברי הימים, הוא אפילו נגמר לפני כן, כי דברי הימים נגמר, מה הסוף דברי הימים, מישהו יודע? עם מה מסתיים דברי הימים? דברי הימים מסתיים בהצהרת כורש. בסדר? הצהרת כורש זה תחילת מלכות פרס. אבל יש ספרי נבואה שאחרי הצהרת כורש, כן? איזה ספרי נבואה יש שאחרי הצהרת כורש? כן? יש לנו עזרא, נחמיה, חגי, זכריה ומלאכי. כל הנביאים האלה, שהם בעצם שייכים כבר לתקופה של בית שני, זה אחרי הצהרת כורש, כן? זאת אומרת, יש עדיין, גם אחרי מה שמתואר בספר דברי הימים, יש לנו עדיין כמה ספרי נבואה. אבל הנבואה הזאת היא לוקחת אותנו, נגיד, עד הכי מאוחר שאפשר למשוך את זה, זה נחמיה. נחמיה זהו.
זה הנחמיה, זה גל העלייה השלישי. בעצם היו שלושה גלי עלייה בזמן, תוך כמה עשרות שנים של ראשית בית שני, היו שלושה גלי עלייה. גל העלייה הראשון, מי מוביל אותו? קדימה רבותיי, מי מוביל? מה? לא, מי היו המובילים? רבותיי, מי היה המוביל של העלייה בזמן הצהרת כורש? מרדכי, אולי. אבל מי היה השם שם יותר ידוע? זה כתוב, אני אגיד לכם רמז, זה כתוב בשיר מעוז צור. מי היה המנהיג? יפה מאוד. קץ בבל, זרובבל, נכון? זרובבל הוא היה המנהיג של העולים לארץ בזמן הצהרת כורש. היה איתו כהן, איך קראו לכהן שהיה איתו? יהושע הכהן הגדול. בסדר? זה אגב קוראים את זה בהפטרה בחנוכה, כן? ויהושע היה לבוש בגדים צועים, כן? לא ניכנס לכל העניין הזה. בדיוק זהו, נכון. זה יהושע שהיה, הוא עלה יחד עם זרובבל, הוא כאילו היה, נגיד זרובבל היה המנהיג המלכותי, וזרובבל היה, כאילו, ויהושע היה הכהן. בעצם היה אמור להקים את כל המערכה. זרובבל לא היה נביא, לא. הוא לא היה נביא, לא. הוא לא היה מנהיג של העולים. אחרי זרובבל יש לנו עוד שני גלי עלייה. יש לנו את עליית עזרא, ויש לנו את עליית נחמיה. זה בעצם שלושת גלי עלייה היסודיים של תקופת בית שני. וזהו, זה בעצם, בזה נשלמה העלייה של בית שני. קודם עזרא או קודם? מה? קודם עזרא ואחר כך נחמיה. זה דבר בערך איזה 10 שנים ביניהם. אוקיי? כל זה לוקח אותנו לתקופת שמעון הצדיק והתחלת מלכות יוון בעצם. ברור? אבל הסדר פה של הדברים קצת ברור? מה שעה? וואי וואי. מה שתי דקות? טוב, אולי אנחנו, רבותיי, טוב, אנחנו צריכים לעצור פה. שבוע הבא נצטרך קצת יותר להתאמץ. אין לנו עוד הרבה זמן. בסדר, רבותיי, לאט לאט התמונה קצת יותר מתבהרת. אנחנו בעצם, מה שאני רוצה לעשות בשבוע הבא, לנסות להסביר, קצת לפרט יותר את התהליכים שעוברים על עם ישראל מאז תקומתה של יוון, מה שמדרדר אותנו בעצם עד בעצם הסכנה הגדולה שהיינו בה לפני כל ההתעוררות של חנוכה.